מספרים סיפור. היום הדבר תורה זה סיפור. הסיפור על... היו פעם שני... היה פעם קבוצה של שודדים. היה להם גיבור אחד חזק. אולי מהג'יוג'יצו הוא היה, אני לא יודע איפה הוא היה. אולי זה ג'יוג'יצו. היה גיבור חזק. לא ביצו. ג'יוג'יצו. בקיצור, היה גיבור, היה חזק. יש לו כל מיני תוכניות, כל מיני זה. בקיצור, היה להם יריבים מצד השני, שבמשך שנים יש ביניהם מלחמות. מי ינצח? מי הגיבור? מי ינצח? אין. אלה הולכים עם אלה, אלה הולכים עם אלה, לא. אין, לא היה ניצחון. יום אחד, אותה קבוצה, שהם נלחמים עם הלוחמנים שלהם, זה יש גיבור חזק, זה יש גיבור חזק. אין, ואין ניצחון. אפס אפס, תיקו, זה לא משחק. שבוע שעבר היה ביתר ירושלים, 3-0 לקחה. זה משחק, אתה מבין? זה משחק. רואה 3-0, 2-0, 2-1, 3... אבל... גם אלף. מה? אלף. גם ניצחון? כמה לקחו? 3-1. 3-1? בראבו. תצליחו. בקיצור, אז היה שם. עכשיו, אם תיקו, זה לא משחק. אם אתה עכשיו ישבת 3 שעות, אתה רואה משחק, תיקו, אין, זה לא משחק. כל המשחק מה? שיש מישהו שמצליח להתגבר על חברו. אם לא יצליח להתגבר עליו, איך אנחנו אומרים בסליחות? עמוד כגבר, להתגבר, להתוודות על חטאי. תשמע, להגיד, ריבונו של עולם, חטאתי, עביתי, פשעתי, לבכות, זה אדם מתבייש, מה? לא נעים, אני גבר. עמוד כגבר, להתגבר. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. זה הגבורה שלך. הוא נלחם איתך, הוא במלחמה. עכשיו היצר הרע, הוא נלחם איתך. מלחמת היצר זה מלחמה הכי קשה. בקיצור, ככה היה. אלה מפה ואלה מפה, אין ניצחון. יום אחד בא לאותה קבוצה, בא איזה גיבור אחד, כולו עם שריונים, וכולו מלא שרירים. בקיצור, כולו עם מסכות. אמר להם, אתם רוצים? אני אנהיג את הקבוצה שלכם, אני אנצח את הקבוצה ההיא. טוב, באמת, מיני התחילו שם, התחילו את המלחמה. מלחמה מפה ומשם. והנה, אלה יצאו לעברו, מה אתם נלחמים? בוא אחד על אחד, אתם תביאו את הכיבור שלכם, אנחנו נביא את הכיבור שלנו. באמת ראו שזה הכיבור החדש, באמת הוא חזק. הוא לא פרייר כמו שאומרים. אולי היה גרוזיני אולי. מגיעות גיאה הביאו אותו. לא יודע מאיפה הוא. והנה חברים, תראו מה היה. מעשה שהיה. טוב, באמת, זה הכיבור החדש, נלחם עם הקבוצה ההיא. נלחמים נלחמים, רגע לפני שההוא מנסה להכניע את הכיבור ההוא, הוא אומר לו, רגע, על מי אתה בא להילחם? מוריד את המסכה, מוריד את השריונים, מי זה היה אותו הגיבור המחופש? אישה. אז הוא בא, אותה אישה אומרת לגיבור, על מי אתה בא להילחם? על אישה? אתה נורמלי? אתה רוצה לנצח אישה? זה לא גבורה. אין דרכו של איש לכבוש, דרכו של איש להילחם. אין דרכה של אישה להילחם. על מה אתה בא? בקיצור, התחבקו, סמכו, החליטו שהם מתחתנים. הוא גיבור חזק, והיא גיבור החזקה. מה הולך לצאת? איזה גיבור הולך להיות. והנה, התחתנו, שעה טובה ומוצלחת, עשו חתונה, והנה הולידו ילד. הביאו ילד, והילד הזה היה באמת גיבור. שמע, אבא שלו גיבור חזק, אמא שלו גיבור. שניהם, מה הולידו? גיבור חזק. והנה יום אחד, אותו הילד הקטן הזה יצא אריה, אריה ברח מהכלום של המלך. המלך אומר לגיבור שלו, לך מיד, תוציא מפה את האריה שלא יטרוף אנשים. אמר לו, רגע, קורא לילד שלו הקטן, בן 8. אמר לו, בואי נע, לך תכניס את האריה. ההוא הלך, לקח את האריה, הצליח עליו, נלחם איתו, לקח אותו, הכניס אותו לתוך הכלוב סגר. אבל מה, האריה עשה לו סגר. קיצור, כולם באו, מרעים, ילד קטן בן 8, הצליח להכניס אריה לתוך הכלוב, כולם מרעים לו, איזה תרועה. התרועו, אף ישירו, איזה תרועה, איזה שירה, איזה קבלת קהל. מי היחיד שלו, שלא רק שלא שר לו, אלא בא ושם אותו לידו? אבא שלו. אבא שלו מביא אותו,
ואמא שלו מפה, אבא שלו מכאן, אמא שלו מפה, מתחילים לדפש אותו, מתחילים לשק חבטות, נותנים לו מכות, עד שאני אעזוב דם. מי רואה את כל זה? המלך והשרים, אתה נורמלי? ככה אתה מכיר את הבן שלך? מגיע לו מדליה, מגיע לו מוגביה. אתה הולך ומתן לו מכות? תראה אצלי אחר מריה. אמרו לו ההורים למלך, אני גיבור, היא גיבורה, הבאנו ילד גיבור. ילד שנולד להורים גיבורים חוזר עם שריטה אחרי מלחמה עם אריה? הלך לחנך אותו על זה. אומר הנביא בישעיהו, הביטו אל אברהם אביכם, ואל שרעתם עוללכם, הביטו אל צור חוצבתם ואל מרכבת בור נוקרתם. אתם מאיפה באתם עם ישראל? מאיפה? מן עזה? מן עקרה? מאיפה? מן חברון? מאיפה באתם אתם? מאיפה? באתם אתם זרע אברהם ושרה. אם אתה אומר, שמע, אני לא יודע מאיפה נפלתי מהירח, אין עליו טענה, בסדר. חזרת עם שריטה במלחמה. אתה בן של אברהם ושרה. אנחנו בני אברהם ושרה ויעקב. כי מראש צורים אלינו אלו האבות, ומגבעות השורנו אלו האמהות. מי האבות שלנו? מי האמהות שלנו? זה סבא שלו היה גבאי, זה סבא שלו היה רב גדול, זה סבא שלו היה חסיד, זה הסבא שלו היה מתענה כל חודש אלול. זה... אני, אנחנו באנו כולנו משפחות קדושות, כל עם ישראל. אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה ולכן, אנחנו אבותינו ואמותינו הקדושות. אם אנחנו לא מצליחים במלחמה, וואו, וואו, איזה בושה וחרפה. זה מה שאנחנו אומרים בסליחות. עמוד כגבר ונתגבר, להתוודות על חפיים. תעמוד, תצא למלחמה, כי תצא למלחמה על ידיך. הקדוש ברוך הוא זכה אותנו. שלא נחזור עם שריטות, שנזכה בעזרת השם, בתשובה שלמה, בגאולה קרובה, במהרה, בימינו, אמן ואמן.